תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אתם בטח תראו את הסרטון הזה אחרי החג, אבל אני צילמתי אותו בחג. חשבתי במה אני יכולה להפתיע פעם את המשפחה שלי, ואז אמרתי, למה לא לשלב בין שתי האהבות הכי גדולות שלי? עוגת גבינה ניו יורקית ובראוני שוקולד. לא, השכנים כאילו צועקים לי לשתוק. רוצה חתיכה? אני קוראת לעוגה הזאת עוגת חגיגה, עוגה שמתאימה לכל מסיבה מושלמת בעיצוב שלה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות בסרטון. בקערה נערבב 150 גרם ביסקוויטים תכונים עם 80 גרם חמאה מומסת. נוסיף כפית קקאו ונמשיך לערבב עד לאיחוד. נעביר את התערובת לרינג או תבנית מרופדת בנייר כסף ונהדק. נעביר למקפיא ובינתיים נכין את המלית. לבראוניז 150 מיל שמנת מתוקה עם 150 גרם שוקולד מריר. נמיס במיקרוגל ונערבב לאיחוד. נוסיף ביצה אחת ונערבב. נניח את התערובת בצד ונכין את מלית הגבינה. 750 גרם גבינת שמנת, כוס סוכר ו-200 גרם שמנת חמוצה. נערבב ונוסיף כפית תמצית וניל ו-4 ביצים. נטרוף היטב את התערובת. נעביר שליש לקערה חדשה, נוסיף צבע מאכל ורוד ונערבב לאיחוד. נעביר את התערובת לרינג בדיוק בצורה הזו וניצור ספירלה יפהפייה. נעביר לתנור שחומה מראש ל-150 מעלות כ-80 דקות. ככה העוגה נראית לאחר האפייה, היא מעט עולה ואז יורדת וזה בסדר. נכניס לקירור ל-5 שעות לפחות כדי שהעוגה תתייצב. בינתיים נכין את הציפוי. נקציף 250 מיל שמנת וכף פודינג וניל עד לקצפת יציבה. נתחיל בציפוי העוגה, אני משתמשת בפלטה מדורגת, זה ממש ממש נוח. זה לא צריך להיות מושלם, אני חושבת שזה היופי בעוגה הזו. נוסיף מעל סוכריות צבעוניות. נזלף את יתרת הקרם לקישוט. לסיום נוסיף עוגיות אוראו או כל עוגיה אחרת שאתם אוהבים. וטדאם! עוגת חגיגה שבהחלט עושה שמח. וואי, וואי, וואי! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות מה חשבתם על העוגה. הכנתם קינוח שלי? לא לשכוח לשלוח לי באינסטגרם או לעלות לסטורי, וכמובן שאני משתפת. ונעבור למבחן הטעימה.